بشار معنك منا خد ماهر وارحل عنا وهي شرعيتك سقطت عنا ويلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار يلا ارحل. אנחנו כאן היום באנו להפגין נגד ההפצצות הרוסיות על חלב. עמדו פה עשרות אנשים בעלי מצפון, יהודים, ערבים. המסר העיקרי שלנו זה הפגנת סולידריות עם העם הסורי הנאבק קרוב לשש שנים למען זכותו לדמוקרטיה ולצדק חברתי, למען הפלת משטר הדמים, משטרו של בשאר אל-אסד, שאינו מפסיק לטבוח בעם שלו, ולאחרונה הוא זכה לגיבוי מלא מפוטין, הנשיא הרוסי, שאינו בוחל בשום אמצעי, בהפצצות מהאוויר, בכל אמצעי כדי להרוג באוכלוסייה האזרחית. באתי לפה להתנגד נגד הפצצות של פוטין באלפו, בחלב, ונגד משטר של פוטין בכללי. זאת אומרת, נגד פלישה שלו לסוריה, נגד פלישה לאוקראינה, נגד כל מה שהוא עושה. פוטין הוא אויב לישראל, הוא אויב לרוסיה גם כן. אנחנו ראינו שזה עם שבהשפעת האביב הערבי רצה להפיל משטר דיקטטורי, לבקש חירויות, לבקש חופש, לבקש דמוקרטיה. ראינו איך מהפגנות שהתחילו בדרכי שלום, אסד התחיל להפציץ אותם ולהרוג אותם, והתחילו להיווצר פליטים, והתחלנו לאסוף כסף למען פליטים במחנות פליטים סביב סוריה, זאת אומרת טורקיה, ירדן וכו'. מי ששותק היום, מי שנותן לפוטין להשתולל, וזה כולל את המדיניות הרכה של אובמה ושל העולם שמדבר ונותן לפוטין לרצוח ביחד עם אסד, הם יהיו אחראים פה להתפוררות, לכאוס, למלחמות. ואנחנו כישראלים רוצים להגיד לעולם כולו, אבל קודם כל לישראלים, בואו לא נשתוק, בואו לא נגיד זה האויבים, זה הסורים, זה הערבים, מה אכפת לנו? זה ילדים, זה בני אדם כמונו כמוכם, הם מסתכלים על מה שאנחנו עושים. אגב, שלחו לנו ברכה היום מכפר סורי, ואנחנו צילמנו אותה, קראנו אותה בעברית וערבית, ואנחנו שלחנו להם. הם מאוד מאוד מודים לכל תמיכה, מאוד זקוקים לכל תמיכה. אני חושבת שיהודים היו זקוקים לתמיכה במלחמת העולם, לא קיבלו מספיק, והיום צריכים ללמוד את הלקח ולתת את התמיכה למי שצריך. אומן פוליטי בהגדרה, אוקיי? השירים שלו הם פוליטיים והם טיעונים במסרים שאפשר להבין, הם קשים לאוזן הישראלית. אח שלי, אני אוהב! תאמר נאפר קורא קריאות כנגד מדינת ישראל על הבמה הזאת בחיפה. אני חושבת שלנו אסור לבטל את ההופעה. להפך, אם קשה לנו עם הדעות שלו, עם הביטויים שלו, את צריך למחות, צריך להתבטא. יש דרך. אפשר להתעלם מהשיח, השיח שגם ברשתות החברתיות וגם בטלוויזיה וגם שפוליטיקאים מובילים אותו, שיח שלא מעודד נסות להבין מורכבות, שיח שבא להתלהם. העירייה מממנת פה את מופעי הטרור האלה, לא ניתן לזה לעבור בשקט, נמשיך להילחם. אני מש פוליטי, אני מש פוליטי, אני מש פוליטי. ערב טוב. ערב טוב לחברי ואהובי ובן הפלוגתא שלי, איימן. כלומר, אנחנו גם חברים, באמת חברים, וגם מתווכחים, נכון?
לחרב, לנבה ולכולכם. זה מעניין הקונספט של בית ספר לשלום. כל אחד מאיתנו, כשהילדים שלו חוזרים הביתה, אז הוא שואל את הילדים מה למדת היום בבית ספר, נכון? כשהיינו קטנים, אז אבא שלי היה אומר לנו שאמא של איינשטיין, כשאיינשטיין היה חוזר מבית ספר, הייתה שואלת אותו, מה שאלת היום בבית ספר? עכשיו, האם בית ספר זה מקום של תשובות, או האם בית ספר זה מקום של שאלות, זה אזור מאוד מאוד עדין בגישה שלנו, לתפיסה הפדגוגית, לפתיחות שלנו וכו'. ואני מבקש, מכיוון שאנחנו נמצאים פה בבית ספר, בבית ספר, אני מבקש לעסוק בשאלות. אני חושב שחלק לא מבוטל מהתשובות, בין אם מדובר בתשובות התרבותיות או במענים הפוליטיים שאנחנו נותנים, זה מצוות אנשים מלומדה. זאת אומרת, אנחנו כמעט באופן שגרתי אומרים את מה שאנחנו אומרים כבר 40, 50, 60, 70 שנה, ומאוד מאוד יכול להיות שאנחנו פשוט נותנים תשובות לשאלות אחרות לגמרי. ושהשאלות שבהן אנחנו עוסקים היום או צריכים לעסוק בהן פשוט לא נשאלות. ומכיוון שהשאלות לא נשאלות, התשובות הרלוונטיות לא ניתנות. ומשהתשובות הרלוונטיות לא ניתנות, אז יש תחושה שהמציאות שוקעת, שהפוליטיקה לא מתפקדת, שהייאוש יותר חזק מאשר האלטרנטיבה, או שאין אלטרנטיבה לייאוש וכו' וכו'. ואני באמת חושב שמערכת פוליטית, בדומה מאוד למערכת חינוכית, היא מערכת שאתה חייב להבין מה השאלה של מי שעומד למענך או נגדך כדי להבין את התשובה שלו. ואני מודה ומתוודה שאני חושב שלחלק ניכר מהרכיבים של המערכת הפוליטית הישראלית ולחלק לא מבוטל מהשחקנים במערכת הפוליטית המרחבית והעולמית אין היום מושג מה השאלה שהם מבקשים לענות עליה. תשובות יש להם, חבל על הזמן. אבל מה השאלה שלכם? ואני מבקש ללכת איתכם מעט בדרך של השאלות יותר מאשר בדרך של התשובות. אני מניח שבשיג ובשיח שייווצר לאחר מכן, בשאלות, בתשובות, יהיה מקום כמובן אולי למקד את זה קצת יותר. דבר נוסף, צריך לזכור שהמציאות איתה אנחנו מתמודדים שאפשר לתאר אותה מהרבה מאוד נקודות מבט, כל אחד וכל אחת מנקודת מבטו או מבטה, היא נראית לנו נורא ייחודית לנו, רק לנו יש צרות, רק לנו קשה, רק אנחנו מבואסים, רק אצלנו הפוליטיקאים מביכים וכו' וכו'. אנחנו נמצאים בעידן, בתקופה עולמית גדולה, של נסיגת הערכים הליברליים, או דפנסיבה מאוד גדולה של מערכת הפוליטית הדמוקרטית הליברלית ואופנסיבה מאוד מעניינת של עליית מערכים פוליטיים של בדלנות, לאומנות, קיצוניות ושבטיות. כך צריך לפרש את הברקזיט באנגליה, כך צריך לפרש את ההתנגדויות השונות ברחבי אירופה למהגרים, כך צריך לפרש בין השאר את עלייתו של טראמפ, ואני יכול לתת עוד הרבה מאוד סגמנטים, הרבה מאוד חלקים מן התמונה הזאת, ובהקשר הזה מה שקורה בישראל חלקו מאוד ייחודי לנו, חלקו הוא חלק מתמונה עולמית שמצריכה הסבר. ואני לא בטוח שיהיה לנו זמן היום לכל ההסבר, אבל אם תיווצר ההזדמנות אני אתן חלק ממנו. אז אלה ההקשרים שבתוכם אני מבקש להציג את הדברים. אני חושב שהגענו למצב הנוכחי שכל אחד יגדיר אותו כפי שהוא רוצה, אבל המניח שרובנו פה בחדר לא הצביעו בבחירות האחרונות לאלי ישי וברוך מרזל. לא יודע למה, אני לא, זה בית ספר ובמערכת החינוכית הישראלית אין פוליטיקה כמובן, אלא אם כן זה חינוך ממלכתי דתי או חינוך חרדי וכו', אבל במערכת הממלכתית אין פוליטיקה, אני מניח שלא הצבעתם למרזל. נפתלי בנט אולי, אבל מרזל ממש לא, אוקיי? ואתה, כאשר אתה מסתכל על המערכת הישראלית, אתה שואל את עצמך, איך הגענו לנקודה הזאת? שהיא נקודה שבה 70% מן הישראלים חושבים, או 80% מהישראלים, בכל מחקר עומק של דעת הקהל הישראלית,
חושבים שישראל פוסעת בכיוון הלא נכון. יש חוסר הסכמה מוחלט איזה כיוון לא נכון. אבל יש הסכמה שהכיוון הוא לא נכון. האם זה לא נכון לשם, האם זה לא נכון לשם, האם זה לא נכון לשם או לשם, זה לא חשוב, אבל הלא נכון הוא מוסכם. איך הגענו למציאות הזו? הגענו אליה בין השאר משום שאסטרטגיית העל, הפרדיגמה העליונה, ודאי בנושא הסכסוך, אבל בעוד הרבה מאוד נושאים אחרים בישראל, היא פרדיגמה של התעלמות והפרדה. אם חרב דיבר קודם וגם נבה רמזה על זה, הסוגיות של הדרה, מה זה הדרה אם לא בסופו של דבר סוגים של הפרדות, גבוה ונמוך, פריבילגי ולא פריבילגי, שלנו ולא שלנו. וודאי בנושא הסכסוך זה עובד ככה. האידיאולוגיה הציונית, מן הרגע הראשון שלה, בחרה בשיטה מרתקת של התעלמות והנחחה. ההתעלמות אומרת, היה אדם בשם ישראל זנגוויל במאה ה-19 באנגליה, שאמר, הנה עם ללא ארץ, מגיע לארץ ללא עם. אין פלסטינים, אין אפילו יהודים ספרדים. הנה עם ללא ארץ, למור היהודים האירופאים, מגיע לארץ ללא עם. שיטת ההתעלמות הזאת לא נעצרה שם, כשגולדה מאיר אומרת באמצע שנות ה-70, אין דבר כזה עם פלסטיני, זה אותו דבר. וכשאריק שרון אומר, אני נעסוק באופן חד צדדי מאז משום שאין אף אחד בצד השני, זאת אותה שקיפות, אתם לא קיימים. וכשאהוד ברק חוזר ואומר, אין פרטנר, זה בדיוק אותה גישה. מצד אחד התעלמות מאוד מאוד גדולה, כשההתעלמות הזאת יש לה גם מימד פיזי. בתוך ישראל של 1948, המאמץ האדיר למחוק את ההיסטוריה שקדמה להיסטוריה הציונית, הוא די מוצלח. תסתובבו ברחובות של יפו. זה פשוט מקסים ללכת שם. ערבי אחד גר ברחוב הבעל שם טוב, וערבי אחר גר ברחוב חבד, וערבי אחר גר ברחוב רב נחמן מברצלב, ונס לגויים. נהדר. אף אחד לא גר, נגיד, ברחוב פתחי שקקי. לא, לא הצליח לו, לא, לא, לא היו בתים כבר, מהג'נטריפיקציה, לא נשארו בתים. ונמחקו שמות, נמחקו מקומות, נמחקו אירועים, נמחקו זיכרונות. החוויה הקודמת לנו מגודרת בתוך המכלאות שלה. הם יכולים, תראו, עד היום לעיר בסדר גודל של אום אל-פחם קוראים כפר. כלומר, גם תושבי המקום קוראים לו כפר, ובהקשר הזה נווה שלום ואום אל-פחם אותו גודל, נכון? שני כפרים. ואני יכול ללכת עם זה עוד ועוד, שמצד אחד בתוך ישראל של 48, המאמץ של ההגמון הציוני היה למחוק את ההיסטוריה הקודמת, וכשהגיע 67, אני לא מוכן לוותר על השטחים שבהם יש לי תזכורת מתמדת להיסטוריה שהייתה שם. ואז ביד אחת אני מוחק, וביד שנייה אני לא מוכן לוותר על המזכיר, על מה שמזכיר לי, ואני חי כל הזמן בזוכר שוכח שוכח זוכר. כלומר, מין אסטרטגיה של מצד אחד אני מתעלם, ומצד שני אני יוצר הפרדות שירחיקו אותי ממה שמזכיר לי. אין היום מרחבים משותפים באמת. נגיד בתי חולים ותחנות דלק וכבישים. זה בערך האזור של המרחב המשותף. ראיתם פעם יהודי מסתכל על ערבי בבית חולים? זה מבט כמו של מלצר בקפה מבואס. העיקר רק שהלקוח לא יסתכל עליי. זאת אומרת שלא יקרא לי. זה מבט לאוזן, זה לא מבט לעיניים. זה מבטים מקבילים. בכביש לא מסתכלים אחד על השני. אין שיחה. אלא אם כן הוא שואל אותך בתחנת הדלק לנקות לך את החלון ואתה רוצה מכונת קפה. זה בערך השיחה היחידה שמתקיימת היום בין יהודים לערבים במרחבים הפומביים שלנו. אבל יש כאן שאלות עומק. כלומר, הגענו עד הלום עם אסטרטגיה של התעלמות והפרדה. האם אותם אסטרטגיות של התעלמות והפרדה גם יוציאו אותנו מן המצב הזה? התשובה האיינשטיינית היא לא. לא יכול להיות שאותם רכיבים שהכניסו אותך למצב יוציאו אותך מן המצב. האם יש בנו מספיק כוחות, וכאן אני מדבר למערכת הפוליטית, אני במקרה הטוב מתבונן, במקרה הגרוע נסתם, האם המערכת הפוליטית יש לה את הכוח לייצר פרדיגמה חדשה שהיא אלטרנטיבה להתעלמות והפרדה? או האם היא עדיין מדברת את השיחה הקודמת שבואו נתעלם ונפריד? אגב, שני הצדדים עושים את זה. כי היהודי
בישראל מעולם לא נדרש לעומק בדיבייט הציבורי, בדיון הציבורי, לשאלה מה היחס שלי למרחב הערבי והמוסלמי שסביבי. מה אני עושה עם זה? באנו עם הקונספציה הצלבנית שבואו נקים חומה גבוהה וכל הזר הקרב יומת, כל מי שמתקרב לחומה אנחנו יורים. בוא הצלבנים יחזיקו מעמד 200 שנה, אנחנו כבר ב-70 שנה, זה לא רעש, עוד 130 שנה זה ודאי אחריי. אבל מעולם לא שאלנו את השאלה מה המחיר ומה העלות ומה התועלת או מה הנזקים של אינטגרציה באזור. וכאשר אני שם את השאלה הזאת בדיון הציבורי בכל מיני מקומות, בבתי ספר, במקומות אחרים, התשובה היא לא הם ישמידו אותנו, והתשובה היא לא הם יהרגו אותנו, ולא יש להם 300 מיליארד, וכמה מדינות יש לכם השבוע? 22, 57? כל, תלוי מה אנחנו צריכים לסדר ממו, זאת לא הסוגיה. הסוגיה, מה, אברום? אתה מוכן שהבת שלך תתחתן עם ערבי? כלומר, הסוגיה של האינטגרציה היא לא הסוגיה הגדולה, אלא הסוגיה של יחסי האנוש, ובגלל שיחסי האנוש לא קיימים, אז כל המבנה שנבנה על האנוש הזה בעצם לא מתקיים. הצד הערבי לגווניו, זאת אומרת, הצד הנוצרי בתוך הצד הערבי מדלדל והולך במזרח התיכון בעשרות השנים האחרונות, אבל זה לא, ודאי לא רק צד מוסלמי, אלא ערבי במובן התרבותי הרחב של המילה, לא נתן עדיין תשובה, ואני לא מדבר רק על הערבי בתוך ישראל, אני מדבר על, על המכלול האזורי, מה עושים עם הישות המדינית הלא ערבית במרחב שאולי הוא לא דר אל אסלאם, אבל הוא בוודאי דר אל ערב, כלומר הוא הבית הערבי, אל ערב. לא בית המלחמה, דר אל אסלאם, בית ערב. לא בית האסלאם, אלא בית ערב. כן, המילה היסטורית זה דר אסלאם. כן, נכון, המילה היסטורית היא דר אסלאם. ואני אומר, מה אני עושה עם הישות הזרה הזאת במרחב שלי? מכיל אותה, דוחה אותה, מקבל אותה. והעובדה שעמים ומנהיגויות ואליטות לא עוסקים בשאלה של אני והמרחב שלי, אני והאחר במרחב שלי, מביאה למצב שמכיוון שלא עוסקים בזה, אז אין לי תשובה לזה. ואם אין לי תשובה לזה, אז אני תקוע. ואם נחזיר את זה לתוך המתחם שלנו, נשאל בשאלת ההנחכה וההתעלמות, על איזה שאלה אנחנו רוצים לענות? על שאלת 67? על שאלת 48? או אולי על שאלת סוף הקולוניאליזם של המאה ה-19? איזו שאלה אנחנו מתמודדים איתה? ושחרב אומר, סוף הכיבוש? סוף הכיבוש זה 67. מה אני עושה עם 48? ונגיד פתרתי את 48, מה אני עושה עם השאלה היותר גדולה? שכל הנוכחות במרחב הזה. זה סט אחד של שאלות. הסט השני של שאלות שנוגע ליהודים ולמאמינים במרחב הוא שאלות של דת ומדינה, ואנחנו לא שואלים אותם. וזאת השאלה, מה מקור הסמכות של האדם בישראל, האדם? ומה מקור הסמכות של המדינה, של האורגן הפוליטי שבתוכו האדם הזה חי וקיים? האם מקור הסמכות הוא אנחנו? לי יש רצון, לאיימן יש רצון, לחב יש רצון, לכם יש רצון. כולנו ביחד יוצרים סוג של קולקטיב רצוני, ואנחנו בני האדם, אנחנו מקור הסמכות של עצמנו. או האם מקור הסמכות הוא אלוהי, תיאולוגי, ולשם אנחנו כפופים? במדינת ישראל היהודית דמוקרטית לא ברור לחלוטין שמקור הסמכות הוא הדמוקרטיה. חלק מהסמכויות המובנות של המדינה הזאת, בגלל הרבה מאוד משוואות בבעיות היהודיות, מקור הסמכות הוא אלוהי. חלק לא מבוטל מהאזרחים הלא יהודים במדינת ישראל, מקור הסמכות שלהם הוא אלוהים לפני הריבון האנושי. ושוב, זה שאלות שהן צריכות להטריד כל אדם במערכת שטוענת להיות דמוקרטית שכולם בשווים. נלך הלאה, בתוך המדינה שאני לא יודע מה מקור הסמכות שלה, בתוך מרחב שאני לא לגמרי ברור לי מה היחסים של כולם עם כולם בתוכו, מהי האזרחות? השאלה ליהודים אומרת, האם זאת מדינת כל אזרחיה או האם זאת דמוקרטיה אתנית? האם יש דבר כזה דמוקרטיה אתנית? האם זה לא תרתי דה סטרי? האם זה לא אוקסימורון? ובצד הערבי, או הצד הלא יהודי, באזרחות הזאת, בהינתן שאלה התנאים ובהשוואה לכל האלטרנטיבות שמסתובבות מסביב,
מה האופציות שלנו? בדלנות או השתלמות, או השתלבות? מה המחיר של בדלנות? ויש קולות בדלניים ברחוב האידיאולוגי ואולי אפילו הפוליטי והפרקטי הערבי? ומה המחיר של, או התמורות של השתלבות? ומכיוון שלא יודעים בדיוק לענות על זה, אז חיים, יש היום איזושהי כמעט תמונת ראי מרתקת, שאם השאלה הראשונה שלי של הציונות הייתה שהציונות התחילה את דרכה בהתעלמות והפרדה, אני מזהה היום ברחוב הערבי סוג של תמונת ראי בעבור 70-80 שנה של מבוכה וחוסר הכרעה בין בדלנות להשתלבות. ואיפה אנחנו נמצאים והאם אפשר לאורך ימים להחזיק את המבוכה הזאת? אפשר להמשיך עם הסוגיות האלה של לשאול את השאלות שיובילו אותנו לתשובות הנכונות עוד ועוד, אבל הבנתם את רוח הדברים. והטענה שלי למערכות שיוצרות אזרחות היא, וזה אתם, אם לא תשאלנה השאלות הנכונות, ואולי לא אלה השאלות אלא שאלות אחרות, לעולם לא תתקבל תשובה נכונה. תגידו לי מה השאלה. עכשיו, שואלים, היינו שואלים את אמא שלי, אם את אופטימית או פסימית? תגידי עכשיו, תכלס, את אופטימית או פסימית? הרי אמא שלי, היו לה חיים מחורבנים ביום טוב. לא רק בגללי, זאת אומרת, אני הייתי עוד בצד של הבשורות הטובות. היא בגיל 6, אמא שלה נפטרה והיא מעולם לא הכירה אותה. בגיל 8.5, חצי המשפחה נטבחה בחברון, ב-29 חצי ניצלה על ידי אבו ואום שקר, חסידי אומות העולם מחברון, אבל מול עיניה נטבחה חצי המשפחה. בגיל 14 אבא שלה מת, ובהמשך החיים היא, אחותי הגדולה נפטרה, הלכה לעולמה בייסורים גדולים, ואמא שלי מעולם לא התאוששה מזה. היו לה חרה של חיים. והיא הייתה האדם הכי אופטימי עלי אדמות, זה מין אוקסימורון כזה. ושאנו שואלים את האמא, את אופטימית או פסימית? אני אומר, ודאי שאני אופטימית. היום הרבה יותר טוב ממחר. זאת גישת עולם של סרדן, של שמעון פרס כזה, של בוא נראה מה יהיה היום על הוואקמה, מה יקרה מחר, וכך היא חיה את החיים. אני לא חושב, אני חושב שניתן להשפיע על עתידים. אני חושב שמצב תקוע הוא לא בהכרח גזירת גורל. אני חושב שניתן לשנות אותו. אני חושב שאתה יכול להיות אקטיביסט בתוך האופטימיות שלך. ואני מבקש לסדר את זה לרגע במקום ובכך לסיים את ה-20 דקות שהוקצו לי. בניגוד לנתניהו, אני רוצה להישאר רק בזירה הפוליטית. אם השאלות הקודמות היו אזרחיות ופוליטיות ותיאולוגיות ומבניות, אני רוצה להישאר במגרש הפוליטי, כי שם קורה המשחק של השינוי. שם קורית ההשפעה. נתניהו חושב, אני לא יודע אם הוא חושב, הוא אומר שההשפעה תתחיל, שהשינוי יתחיל בחוץ. זאת אומרת, קודם נעשה שלום עם פקיסטן, טאג'יקיסטן, אפגניסטן ואני לא יודע מי, ואז בסופו של דבר אני אעשה שלום עם איימן עודה. זאת אומרת, אני אתחיל את המעגל החיצוני, אז אני אגיע להצעת הליגה הערבית, ואז אני אגיע להסדר עם הפלסטינים, ואז יהיה שלום עם ערבי ישראל. נכון? זה בערך התזה שלו. ואני טוען שהמהלך חייב להיות הפוך. אני חושב שכל השינוי כמעט הקוסמי, אבל אם לא צריך להגזים במובן הקוסמי, אז ודאי המרחבי, חייב להתחיל בתוך ישראל. ממיליון סיבות, אחת כי זה דבר שהוא יותר בשליטתי, כי אני אזרח המקום הזה ואני לא אזרח של סוריה או של איראן או של לבנון או של מקום אחר, זה המקום שבו אני יכול לפעול, אבל באמת אני חושב שהיתרון של היציבות הישראלית היחסית הוא הזדמנות מאוד מאוד גדולה, ודאי במזרח תיכון מטלטל כזה ולא יציב. ההכרעה הראשונה, ואני מאמין שזה חייב להיות מבפנים החוצה. השאלה הראשונה ביחסים הפנימיים שבין יהודים לערבים בתוך ישראל היא שאלה האם אנחנו הולכים לשותפות או לגירושין, האם אנחנו מתחתנים ומתגרשים. אבל אי אפשר לחיות את שניהם בבת אחת. אי אפשר לקיים, בוא נגיד, אני לא יודע איך מקיימים זוגיות טובה בין שני גרושים. אני יודע שיש כאלה שיודעים לעשות את זה ואפילו מביאים צאצאים לעולם, אני באופן עקרוני קשה לי לדמיין את זה. אם הגירושים, אז בואו נחליט איך עושים אותם. אם זה נישואים, אם זאת שותפות, אז המחיר העצום
שמצביעים כמוני לאיימן עודה משלמים בשנים האחרונות, שלטובת מה שלא יהיה, מוקרבת השותפות היהודית-ערבית, חייב לחזור אל השולחן הפוליטי. אני תובע מנציג הציבור שלי, תגיד לי מהי השותפות הזו, איך היא עובדת. ואני צריך להגיד לך, בתור עכשיו לא בתור בוחר, אלא בתור חברת הרוב, אני חייב גם כן להתייחס לשותפות הזו. אנחנו לא נמצאים על אותו מישור, כי אני הדומיננטי ואני הפריבילגי ואני הכוחני ואני מיליון וחצי דברים, זה מחייב אותי. גם אני צריך לתת תשובות על הדבר הזה. אני חושב שיכול להיות מבנה פוליטי, אנחנו לא עוסקים כאן במערכת בחירות ואני לא רוצה לגעת בזה, אני חושב, ורבים כאן יודעים את עמדתי, איימן ודאי יודע את עמדתי, שחייבת לקום מערכת פוליטית או מבנה פוליטי משותף באופן מוחלט ליהודים וערבים. החלום שלי הוא כמובן ריצ'רד, שבו חצי נשים, חצי גברים, חצי יהודים, חצי ערבים. זה החלום שלי, שכך נראית רשימה כזאת, שהעיקרון הבסיסי שלה הוא שוויון, שהמאבק הפנימי שלה הוא נגד הדרה באשר היא. אין הבדל בין מודר ערבי למודרת אישה, למודר אתיופי, למודרת חרדית. אין הבדל מבחינתי. הדרה היא עוולה אנושית, לא שוויונית, שחייבים להילחם כנגדה. היא חייבת להיבנות על שתי פרדיגמות שמחליפות את הפרדיגמות הקיימות היום. הצד היהודי שהיה בעבר ציוני ליברלי חייב להתעלות מעל המבנה הציוני. הציונות נגמרה בה' באייר תש"ח בהצלחה כבירה לרכיב היהודי ובטרגדיה איומה לרכיב הפלסטיני. והיא הצליחה או נכשלה, מי שלא יסתכל על זה, ומשם נבנית האומה הישראלית שצריכה להיות אומה אזרחית ולא אומה אתנית ולא אומה דתית, אלא אומה אזרחית. ולכן הרכיב היהודי כמוני שבא לתוך השיחה הזאת חייב להתעלות מעבר לתפיסה הלאומית או הלאומנית או האתנית של הרעיון הציוני. והרכיב הערבי שיבוא לשיחה הזאת, הוא לא יהיה כל החברה הערבית, חייב להיפרד משתי פרדיגמות קשות. אחת הפרדיגמה הקומוניסטית והשנייה לאומנות הערבית. ולנסות להקים קבוצה פוליטית שעובדת על ספקטרום כפול. בצד הכלכלי היא מסתרעת מהסוציאליזם לסוציאל דמוקרטיה, ובצד המדיני היא מסתרעת מתפיסת שתי המדינות עד תפיסת המדינה האחת או הקונפדרציה. יש בה אופציות. אין במקום לפשיזם כזה ואין במקום לפשיזם כזה, אין במקום לקפיטליזם, כי אנחנו בכל זאת מתמודדים כנגד תפיסות עולם אלטרנטיביות או אחרות, ואין במקום לקנאות דתית או לאיזושהי הגמוניה או הגדרה דתית, כי אלה צריכה להיות מפלגה אזרחית, חילונית, דמוקרטית ושוויונית. אני מאמין שמודל מהסוג הזה יש לו פוטנציאל מאוד גדול. אני חושב שהוא יכול להיות שחקן פוליטי מכריע בזירה הישראלית, ואני חושב שאחרי שהוא יתבסס ויצליח, הוא יכול להשפיע על פלסטין, ומשם הוא יכול להשפיע על כל המרחב המזרח תיכוני. זה נשמע נאיבי, זה נשמע רחוק ממה שקיים היום. בינתיים אף אחד עוד לא הציע לי אלטרנטיבה יותר טובה. תודה.